היי, אני חפצי, ורציתי לעשות מדריך קצר של התקנת פונטים במחשב, כי אני רואה שזו שאלה שחוזרת על עצמה בקבוצה של הקורס. אז אני אוהבת להשתמש באתר שנקרא freefonts.co.il. יש פה מלא פונטים ממש מגניבים. אז אני אבחר נגיד את היידישקייט הזה, אני אלחץ הורדה, ויתקבל לי פה למטה קובץ, אני לוחצת עליו, ואני מחפשת קובץ שנראה ככה, מין דף שרשום עליו את האות A, אוקיי? אני לוחצת פעמיים על הקובץ, מופיע לי פה קובץ התקנה, אני אלחץ install, וזה התקין לי את זה במחשב. עכשיו, אם אני אלך לפאורפוינט שלי, ואני אסמן איזשהו טקסט, ויחפש את היידיש הזה, יידיש, אני לא אמצא. מה שצריך לעשות זה פשוט לצאת מכל הקבצים של הפאורפוינט לגמרי, ולהיכנס שוב. וכשאני אסמן פה את הכתב ואני ארשום יידיש, זה יופיע לי. נעשה Enter. אתם תראו, בכוונה שמתי פה טקסט גם באנגלית, כי אתם תראו שהטקסט באנגלית מתקבל איזשהו ג'יבריש או איזשהם סימנים לא ברורים. הפונטים, כשאנחנו מתקינים לעברית, יתאימו רק לעברית, בדרך כלל. יש פונטים מתקדמים, אבל בדרך כלל הם בתשלום, שמתאימים גם לעברית וגם לאנגלית. זה הכל. עכשיו, אם אני רוצה, נגיד, ויש לי פונט שהוא נורא דקיק. לדוגמה, כתב יד כזה. וכשאני עושה בולד, זה לא מספיק בולד בשבילי. אז מה שאני יכולה לעשות זה ללכת לפורמט, Outline. אני רואה פה שזה No Outline, אבל אם אני אלך פה ויעבה את הקו מסביב, אני אקבל פונט הרבה הרבה יותר מודגש. כמובן שחשוב לוודא שהצבע של ה-outline והצבע של הטקסט יהיו אותו דבר. פה זה שחור וזה יכול להיות כל צבע אחר. זה הכל. ביי ביי.